יעקב אבינו, יש לו בן, קוראים לו יוסף הצדיק. כי בן זקונים הוא לא, ועשה לו כתונת פסים בר חכים הוא לא. מה זה בן זקונים אצל יעקב? כמה שאתה בן זקונים, אני משקיע בך יותר חינוך. משקיע בך יותר אהבה, יותר הבנה, יותר תורה. את כל התורה של יעקב למד, העביר לי יוסף בנו. את כל העירת שמיים שלו. את כל אהבת השם שלו, השקיע בוודאי בכל הבנים, אבל יוסף זה היה... כל תכליתו של יעקב הייתה יוסף. נו, במה הוא נתן לבן שלו מתנה? הוא קנה לו מזרטי? הוא קנה לו ארלי דיווידסון? הוא קנה לו יכטה? לא. אתם יודעים מה הוא נתן לבן שלו? הוא צייד אותו בדבר הכי הכי חזק לחיים. הוא נתן לו משהו שיכול לשרוד איתו בכל מקום בעולם. איפה שלא תיפול, אתה תנצח ותקום. הוא נתן לו כוח עמידות בלתי נלאה. לא נגמר. יעקב אבינו משקיע ביוסף כוחות, נוסך בו כוחות. רבותיי, שבן אדם נורמלי מסתכל מה עבר הילד הזה, אומר, זה לא הגיוני, זה לא מציאותי, זה לא בן אדם. זה לא בן אדם, לא יכול להיות. איך ילד כזה צעיר יכול לעבור כאלה דברים, כאלה צרות, ולהישאר שפוי? רבותיי, יוסף הצדיק הולך עם אמונה למצרים, לארץ הכי קשה שיכולה להיות. הוא מחזיק שם מעמד בכלא המצרי ובכל הרדיפות שהוא עבר. בין בצרה, בנמוך שלו בתוך הבור, ובין בתור מלך. הוא נשאר תמיד ירא שמיים ועבד השם, מבוטל לבורא יתברך, ואף פעם לא ראה את עצמו בתור גאוותן חלילה. בלעדיי אלוהים יעלה את שלום פרעו. זאת עשו וחיו את האלוהים, אני אראה. איך אעשה הרעה הזאת וחטאתי לאלוהים? כל הזמן שם שמיים שגור בפיו, מה מצייד אותו? לא בנעלי פלדיום, ולא ב... אני לא יודע מה, באיזה כלי נשק. הכלי נשק הכי גדול זה אתה, בן אדם. לדעת להתמודד, לדעת להילחם, לדעת לא לוותר בקשיים, לדעת להיות חזק, לדעת שהשם לא עוזב אותך באף מקום. את זה יוסף הצדיק לוקח איתו לכל פינה בחיים שלו. איתני מירד עבור. הוא אף פעם לא התייאש. בחיים שלו לא היה לו רגע של ייאוש. זה אבא. זה אבא. אבא שיכול להעניק לבן שלו כאלה כנפיים, שהוא תמיד מעל הקרקע, הוא יכול תמיד להיות מעל הקרקע ולא לשקוע בקרקע בביצה. הוא תמיד מעל הבעיה, הוא לא נכנס לתוך הבעיה וטובל בה ומשתגע בתוכה. הוא יוכל לעמוד בכל ניסיונות החיים.